אחים יקרים, מדי יום אנחנו עושים מעשים לעילוי נשמת הקרובים שלנו. סבא, סבתא, זיכרונה לברכה. הולכים, מדליקים נרות, הולכים לקברות צדיקים, מתפללים, תורמים צדקה לעילוי נשמתם. אני רוצה היום לגלות לכם סוד. אני רוצה היום לחשוף דרך שאולי לא הכרתם. את הדרך הזו גילה לנו רבי יהודה משה פתאיה. רבי יהודה משה פתאיה היה מגדולי המקובלים, זכה לינוק תורה ממרן הבן איש חי, זכה שהסמיך אותו רבי עבדאללה סומך בגיל 17, הסמיך אותו לרבנות, רבותיי. גאון עצום. ומה הוא אומר? הוא אומר שמי שרוצה לגרום נחת רוח עצום לנפטרים, יאסוף 10 אנשים כשרים יודעי ספר ויעשו סדר התיקון. איזה תיקון? על מה מדבר רבי יהודה משה פתאיה? הוא מדבר על תיקון נפטרים. מה זה תיקון נפטרים? זה תיקון שעורכים אותו, רבותיי, פעם, פעמיים בשנה, והוא מועיל מאוד לנשמת הנפטרים שקשורים אלינו בשורשי הנשמות. עד כדי כך שיש עדויות על נפטרים שבאו והתגלו בחלום לקרובים שלהם מעולם האמת ואמרו תודה. יש נפטר ש-50 שנה המשפחה שלו לא ראתה אותו, ואחרי שעשו תיקון נפטרים, הנפטר הזה בא בחלום ואמר פרק תהילים ליד הבת שלו. הבת שלו הייתה בת 2 שהוא נפטר. ואחרי שעבור הרבה שנים היא אמרה, אני רוצה לעשות משהו לעילוי נשמת אבא. היא עשתה את תיקון הנפטרים בסכום ככה זעום, זה עולה, אני חושב, 36 שקלים בשנה, זה יוצא 10 אגורות ביום, 3 שקלים בחודש, ועושים נחת רוח עצום לנפטרים. אני לא בא לעשות לכם הוראות קבע. אני גם טיפוס שלא אוהב לקחת כספים. אני בעצמי עשיתי למשפחה שלי תיקון נפטרים, כי אני יודע שהדבר הזה, רבותיי, הוא דבר שפועל. הדבר הזה הוא דבר עצום. ואם זה לא היה רבי יהודה משה פתאיה, לא הייתי מקשיב. אז רבותיי, יש לכם נפטרים שלא הקפידו כל כך, לא שמרו תורה ומצוות כל כך, אתם רוצים להועיל להם? ובינינו, אפילו נפטרים דתיים, תדעו לכם, הוא בא בסוד החלומות. אם ראית נפטר בחלום שבא ומבקש צדקה, או שבא נפטר ואומר לך שקר לו, או שבא נפטר ואומר לך שהוא רעב, או שבא נפטר ואתה רואה שהפנים שלו שהוא בצער, תדע לך שאתה יכול לעזור לו. לא סתם הוא בא אליך. אם הנפטר הזה בא אליך, בא אלייך, אתם יכולים לעזור לו. איך עוזרים לנפטרים? אז אפשר לעשות המון מצוות, אפשר לתת צדקה לעילוי נשמתם, אפשר להתפלל ולקרוא תהילים, אבל אפשר גם לעשות תיקון נפטרים, כי זה תיקון שעושים ספציפית לשם שאתם נותנים. והתיקון הזה מועיל, ולפעמים אם יש זכות, הנפטר הזה בא להגיד תודה. רבותיי, יש לנו הזדמנות בפרוטות בעולם הזה להועיל לנשמות שקשורות אלינו בעולמות העליונים. נצלו את זה. יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, שנזכה להועיל לנשמות הנפטרים ונגרום נחת רוח גם לנפטרים וגם לאבינו שבשמיים. ואם יש כאלה שחושבים, זה לא מועיל, זה ביזנס, זה שטויות, אז יש דבר שכולנו יודעים. אם אדם נותן צדקה לתלמידי חכמים, אם אדם נותן צדקה לזיכוי הרבים, כולם מסכימים, תשאלו את כל הרבנים, את הרב קניאבסקי, את הרב שטיינמן, את הרב עובדיה יוסף זכר צדיק קדוש לברכה, כולם מסכימים שמי שנותן צדקה להחזקת ישיבה או להחזקת מוסדות שעוסקים בזיכוי הרבים, אין כס לגודל שכרו. אז מי שלא חושב שזה יועיל לנפטרים, לפחות הצדקה שהוא ייתן תהיה לזיכוי הרבים. אני יכול להעיד שכל מי שעוסק בזיכוי הרבים, רבותיי, יש לו כוח עצום לתקן תיקונים אדירים גם לאדם שתורם וגם לנשמות שקשורות אליו משורש הנשמה. רבותיי, 36 שקלים שם אחד, וזה פעם בשנה, אולי פעמיים בשנה. יש לכם נפטר שאתם מכירים שאתם רוצים לסייע לו? 36 שקלים, תשלום חד פעמי, לא הוראת קבע לשנה, לשנתיים, חד פעמי, ואתם מועילים לנשמות הנפטרים. אני בעצמי עשיתי את זה למשפחה שלי, ואני ממליץ בחום לעשות את זה לנפטרים. ואם יבוא אחד מהנפטרים ויגיד לכם תודה, או פתאום תראו נפטר אחרי שלא ראית אותו הרבה שנים, לא ראיתם אותו, תגידו לנו, אנחנו נפרסם את הסיפורים האלה. תודה רבה לכם על ההקשבה. ויהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, שנעשה נחת רוח בדיוק כמו שציווה רבי יהודה משה פתאיה מגדולי המקובלים.